איך זה קרה שיום האישה התהפך? חלמנו להיות נשים ששורפות חזיות, ועכשיו מציעים לנו לקנות חזיות. במהותו, יום האישה אינו יום הנועד להציע לנשים מבצעי קניות על הלבשת תחתונה או כלי מטבח. זהו יום המצוין יותר מ-100 שנה כיום של מאבק על זכויות נשים במגוון תחומי החיים. בשנים האחרונות, כאשר באופן פורמלי יש לנשים שוויון זכויות, הפן הפוליטי-פמיניסטי של יום האישה נשאר נחלתם של ארגוני הנשים. השנה ניצלו ארגונים אלו את סמיכות היום למועד הבחירות לעיסוק פוליטי-מדיני. אנחנו באנו הנה לומר, די! סבנו מלחמות. לאורך כל ילדותי לימדו אותי להתייצב לצו המולדת. כי לימדו אותי שאנחנו נלחמים רק שבאמת אין שום ברירה אחרת. היום יש לי בן סרן במילואים ואני לא יכולה להגיד לו את אותו דבר. כשהוא הולך למלחמה אני נקרעת מבפנים. לשלוח אותו? להגיד לו שמצינו את כל האפשרויות האחרות? אלפי נשים מתנועת נשים עושות שלום עלו לכנסת לדרוש הסכם שלום. אך האם אפשר לדבר על שלום בלי לדבר על סולידריות בין מאבקים? נשים פמיניסטיות שמאמינות בזכויות אדם אמורות ויכולות וצריכות להיות סולידריות עם כל אישה שחיה בכיפוח, באי צדק ובמציאות מאוד קשה. נשים בפלסטין לא יכולות לנוע, נשים לא יכולות להתפתח. הזכות הבסיסית למדינה, הזכות הבסיסית לחיים בחופש לא קיימת. מציאות קשה זו מייצרת גם נשים ואנשים שיהיו מוכנים לעשות הכל כדי לעצור את השכול. פורום המשפחות השכולות יצר אנדרטה לקורבנות העתידיים של הסכסוך, עליה נכתב, אנחנו לא רוצים אתכם פה. Who are the biggest victims of this whole conflict? Women and children. And we are not counted in. The saddest thing that I can think of is the women in Gaza who had nowhere to run in the war with their children. And the women that lived in Sderot also not having enough time to get to the shelter. What came out of all of this war? Just more people who have no future. קבוצת הנשים של הפורום נפגשה לקראת יום האישה בבית ג'אלה והראתה שהמטרה המשותפת חזקה ממכשול השפה. يمكن الستات جوا ما بيحكوش عبري الاسرائيليات بيحكوش عربي والعربيات بيحكوش عبري بس بهذا بمجموعه الطبخ بتحس انهم صاروا بيعرفوا يحكوا مع بعض ويتفاهموا مع بعض لانها المراه اكثر معاناه المراه يعني اكثر معاناه معاناتها بتعطيها دائما دافع انها بدها تغير الوضع اللي هي فيه عشان هيك يعني اي فرصه بتلاقيها انها طبعا عن طريق السلام انه فرصه انه حد يحط ايده بايدها بتخرج المراه الفلسطينيه بتقدر تعمل هيم زي بجلال شان כבר למודות שכול או שמעצם יותן נשים הנטייה לפנות למאבק לא אלים بالبدايه ما كان في اختلاف الرجل استعمل الحجر في الانتفاضه الاولى والست كانت تستعمل الحجر كمان وانطلاق فكره ان الكفاح بلا عنف حست المرأة انه هذا اشي احسن لها انها بتقدر تكافح لوجودها ووجود عيلتها وبلدها من غير ما تفقد ولا نقطة دم شو بده يصير مظاهرات انا بمنع اولادي وبالحكي ضرب حجر حجر مقابل رصاص ما بتطلع منها بدك تموت כשרואות את תגובת הצבא להפגנה בקלנדיה ניתן להבין את בושרה בעוד שבצד הישראלי עמדו חיילים וחיילות ושוחחו עם המפגינות בצד הפלסטיני של המחסום, הצבא הגיב בגז מדמיע, רימוני הלם וכדורי גומי אל עבר המפגינות. האלימות הזו חוצה את המחסום ותוצאותיה מחלחלות אל כל תחומי החיים גם בתוך הקו הירוק. אם הם אומרים שאין תקציב לעלות שכר מינימום, אין תקציב לבתי חולים, אין תקציב לפה, לרווחה, אז כל התקציבים הולכים לכיבוש. זה לא רק הזכויות החברתיות והסוציאליות שלנו, גם אנחנו, שאנחנו חברה שמנקת חברה אחרת, אנחנו
אנחנו לא רק את עושים להם תהליך של דה-הומניזציה, אנחנו עושות גם דה-הומניזציה של עצמנו. המון שנים השיח הפוליטי והפמיניסטי קצת לא התחברו ביחד, ופוליטי זה כיבוש, וכיבוש הוא אחראי על כל המציאות הקשה שאנחנו חיים גם בתוך ישראל וגם בתוך פלסטין. יום האישה הוא בדיוק המועד להרחיב את השיח הפוליטי ולחבר בין המדיני והפמיניסטי. כי אף אישה לא חופשייה עד שכולנו לא חופשיות. האם עד יום האישה הבא נצליח למגר את האלימות, את הפטריארכיה, את הכיבוש? כנראה שלא. אך אלפי אנשים שהשתתפו באירועי יום האישה הללו מוכיחות שנשים צריכות להיות בקדמת המאבק, לא רק יום אחד בשנה. المرأة يعني نص المجتمع بدون المرأة ما بتمشيش الحياة أصلا كلها يعني كل ما أنجزت المرأة يعني ضمن فعالياتها وضمن مثلا اللجنة إحنا بصير عنا فعاليات لما هي بتنجز شغلات هذه بتفرج العالم إنها هي المرأة قادرة على إنها توصل قادرة إنها تعمل مش واقفة بس محلها مش إنها عدد يعني